לראשונה. ברוכים הבאים לספורט המהיר בעולם. העולם של מכוניות. שבו רק הטובים שבטובים מתחרים. ממרי. בשם כל הבוכנות. בפעם הראשונה יש לנו מטוס ריסוס במרוץ. אתה עומד להתחרות מול הטובים יותר בעולם. יש רק בעיה אחת. יש לי פחד גבוהים נוראי. המטוס הזה צריך עזרה, אתם יודעים את זה? כן. אתה תחצה אוקיינוסים. תרחף מעל ההימלאיה הערים הכי גבוהים בעולם. בהצלחה מחר דסטי. המטוסים מגיעים. אתה בולדוג? זה נכון. מכל רחבי העולם. רוב האנשים קוראים לי אישן. אני אל צ'ופקאברה. אל תיתן לכלום דבר להשיח אותך. יאי. מי זאת היפה הזאת? זאת רשל, אלופת קנדה בטיסה. יהיו לנו הרבה רבטות. אנחנו נרקוד. בטח לא אחד עם השני. דיסני, חושב שאתה יכול לנצח אותי. ריפסריגר! אם אתם מחפשים גיבור... עצלו, עצלו! בולדוג, תתרומם! אני חייב לך את חיי. אתה בוכה? אני לא בוכה, אני בריטיש. הביטו לשמיים. דנקי, שאתה מייצג אותנו המטוסים הקטנים. אבל אתה אוטו. בעיות זהות רציניות. מטוסים. הלילה, היא תאהב אותי, אני יודע. I'm just a love machine. אתה צוחק עליי. בבתי הקולנוע.